בחדר המורים עם עיניים כבויות, מפחדים ממשטרת המחשבות. המנהל מדכא את החושבים שונה, שהחיפה ברנית היא מנהג מגונה. מורה ציוני הוא בתחתית הסולם, אסור לו לחנך ולא להמליץ גם, אבל המורה מהפרוגרס דווקא כן אין מותר להשפיל ובזאת תלמידים עד עפר. משרד החינוך, דיפ סטייט סופני, קרנות אנטישמיות כותבות לך את התוכנית. אוטונומיה בחינוך וביטויים שאתה מולה בוחרת, שוללים כל אוטונומיה מהחושבים אחרת. הם פועלים בדורסנות לפרק נרטיבים, כדי שנעבור לנרטיבים שהם מכתיבים. הם שוללים את הזכות לאהבת הארץ ואת המורשת שוטפים ממוחנו במרץ. את הציונות מכפישים קשות, מתיקים מאנטישמים את כל ההשוואות, ומציגים לילדינו במה כן לבחור ברוצחי יהודים ותומכי הטרור. משרד החינוך, דיפ סטייט סופני, קרנות אנטישמיות כותבות לך את התוכנית. אוטונומיה בחינוך וביטויים שאתה מולה בוחרת, שוללים כל אוטונומיה חושבים אחרת. הם פועלים בדורסנות לפרק נרטיבים, כדי שנעבור לנרטיבים שהם מכתיבים. הם שוללים את הזכות לאהבת הארץ ואת המורשת שוטפים ממוחנו במרץ. קומיסרים של הפרוגרס אלופים בשיווק, שגורם לנו להבין את ההפך בדיוק. את משטרת המחשבות הם מייצגים בנחישות, כלתווך לילדים את המציאות. משרד החינוך, דיפ סטייט סופני, קולות אנטישמיות כותבות לך את התוכנית. אוטונומיה בחינוך וביטויים שאתה מולה בוחרת, שוללים כל אוטונומיה וחושבים אחרת. הם פועלים בדורסנות לפרק נרטיבים, כדי שנעבור לנרטיבים שהם מכתיבים. הם שוללים את הזכות לאהבת הארץ ואת המורשת שוטפים ממוחנו במרץ.